בזמן מסע הדילוגים של מזכיר המדינה קרי לקידום הסכם, חברו מספר ארגוני שלום והחליטו כי זה בדיוק הזמן להחזיר את התהליך המדיני לרחוב, ולא להפקירו למתנגדים מימין. בצמתים המרכזיים בתל אביב על אורך דרך נמיר לא נרשמה התעניינות גבוהה בחזון השלום שהפעילים ניסו לשווק בחינניות של אנדרדוג. אתה לא חושב שהמאבק שלכם קצת סזיפי? לא, אני לא חושב. אני חושב שלטווח ארוך, לאט לאט, יש יותר ויותר הכרה שיודעים איך הסכם שלום ייראה, ששלום אפשרי, ושלום יהיה על בסיס גבולות 67. על איזה הסכם אתה מדבר? שר הביטחון שלך אומר שהוא פיסת נייר ששווה לפח. שר ביטחון בשם שרון, שהוא נפטר לפני כמה ימים, אני אף פעם לא הייתי אוהד שלו, אבל הוא הבין שאי אפשר להמשיך בכיבוש לנצח, גם אם המטרות הבסיסיות שלך זה לא מטרות של איש שמאל. המבצע עליהם זה שממשל מיליון ידיים, מיליון ידיים לשלום, משהו והוא א-פוליטי, הוא רק אומר, אנחנו רוצים הסכם. נמאס לנו כבר מהסחבת, נמאס לנו מהשקרים, נמאס לנו ממריחת הזמן. רוצים הסכם, אנחנו רוצים לבנות את החיים שלנו פה. ניני מרבה להביע דעתה בעניינים שעל סדר היום הציבורי. אך רבים מחבריה האמנים שהיו אמורים להיות חוד החנית לעמדות ליברליות נוטים שלא לנקוט עמדה לאחרונה. הבעיה היא לא של אמני ישראל. אמני ישראל כמו כולם צריכים להתפרנס, ומפחדים שכל דעה שלהם תגבה מהם מחיר גבוה מדי. הבעיה היא של העם עצמו. העם הזה צריך לקדש ערכים, הוא צריך לקדש חוכמה, הוא צריך לקדש אומץ, ולא לנהור כנהר אחרי הטמטמת והרדידות. הציבור עייף מהסיסמאות כבר. ו-80%, לא 63%, 80% רוצים שלום בלי לעשות כלום. הם אומרים שהם רוצים שלום, הם לא רוצים שלום. לכן ביבי מצליח. לא להחזיר שטחים, לא שום דבר, לא לחלק את ירושלים, אבל אומרים כן, אני רוצה שלום. מעבר לצומת בארלוזרוב, התייצבו אנשי ימין עם אותו מספר משתתפים דליל, אבל עם הרבה יותר רעש ודגלים. המפגיני שלום פה, האם הם יכולים להגיד לי על איזה תוכנית, עבור מה הם מפגינים? הם באו פה להפגין בצורה עיוורת, גם אני רוצה שלום. אם צריך להיות הסכם, זה צריך להיות הסכם סופי, של סוף כל התביעות, סוף לסכסוך, סוף להסתה. ואומנם לא רק הרחוב רחוק מאוד מתמיכה בתהליך השלום, גם בהנהגה. יש אף שיגידו שאין מנהיגות אמיתית לשמאל הישראלי מאז מות המצביע האדום רבין ז"ל, ורדתו מבימת הפוליטיקה הישראלית יחד עם החתירה המדינית לשלום. אם כך נראית יריית הפתיחה בקמפיין השלום החוזר לצמתים, אז אולי גם לסבב הזה צפוי גורל הדומה לעשרות מקודמיו, והסתיים בכל ענות חלושה ללא התקדמות אמיתית. אני לא חושבת שהיא ירדה מהבמה, אני חושבת שעדיין זו הכתובת, ואני מקווה שבבחירות הבאות נוכל להוכיח את זה.